נינג'ה. לפיתי ועוד שווה רצח, אבל השוטר לא לומד את הלקח, הוא רק מפיץ עוד שנאה וכעס, והאומן בסוף הוא מגיבור. גרפיטי ועוד שוטר שווה רצח, אבל השוטר לא לומד את הלקח, הוא רק מפיץ עוד שנאה וכעס, והאומן הוא בסוף מגיבור. גרפיטי ועוד שוטר שווה רצח, אבל השוטר לא לומד את הלקח, הוא רק מפיץ עוד שנאה וכעס, והאומן הוא בסוף מגיבור. אומן שלא מצייר על דף, אומן ברחוב אין לו כסף מהשם פף, הוא לא חוקי אך החוק מתעלל בו, יש לו סך הכל שקל לעוד קרמבו, הוא מצייר על הקירות אומנות והוא יודע שזה לא יצא לו בטעות. על כזה שטות בא שוטר, עוצר בצד עם ניידת ולצבעים עיוור, והשכרה השוטר עיוור צבעים, לא רואה את האומנות רק מפיץ שקרים, מתחיל בהסתות גומר באיומים, הכל פזול חביבי המצב לא נעים יא, והאומן אז חוטף את המכות, הפסיכולוג אומר לו את אחת בהזיות, החקירה נמשכת מכאיב כמו דקירות, השוטרים בסוף הורגים את האומן שרק צייר על קירות. גרפיטי ועוד שוטר שווה רצח, אבל השוטר לא למד הלקח, הוא רק מפיץ עוד שנאה וכעס, והאומן הוא בסוף מגיבור. גרפיטי ועוד שוטר שווה רצח, אבל השוטר לא למד הלקח, הוא רק מפיץ עוד שנאה וכעס, והאומן הוא בסוף מגיבור. אתה רוצה להרגיש לו את הפצע, אז לך תגן על החלש כמו סלמון טקה, ורק בגלל שטויות תחטוף את המכות, דם נשפך על הרחוב צובע את הקירות באדום, זה מרגיש כמו איזה חלום או סיוד, אז תתחיל להתרגל לגיהנום, הרופא יבדוק אותך עם פאקינג מטרום, הפסיכיאטר אז יחשמל אותך במקום, ואז השוטר ירביץ לך, הוא יחקור אותך בתא וזה יכאיב טיפה, ואתה רק תצא פרייר שלא מסוגל להיות אמן לתת אהבה פה לקהל, כי המצב מתדרדר אחי מיום ליום, היום אתה אזרח, המחר אתה בכלא זה היום, אז תתחיל אחי להעיד לכם אל תוותר, כי בשביל אומנות לא צריך שוטר מפגר. גרפיטי ועוד שוטר שווה רצח, אבל השוטר לא למד הלקח, הוא רק מפיץ עוד שנאה וכעס, והאומן הוא בסוף מגיבור. גרפיטי ועוד שוטר שווה רצח, אבל השוטר לא למד הלקח, הוא רק מפיץ עוד שנאה וכעס, והאומן הוא בסוף מגיבור.